עכשיו תשמעו טוב. מה עיקר הקללה? לפי מה שכתוב כאן בפסוק. וסרתם מן הדרך, מה שנקרא אוף דה דרך, נוער בסיכון, כן? וסרתם מן הדרך, אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים. שומעים? אשר לא ידעתם. המציאו לך אלוהים חדש. בוא תעשה כך וכך, תראה איך אתה נהיה בריא תוך יומיים. בו יש איזה מגדת עתידות, היא עושה איזה משהו, אומרת כל מיני מילים, תשתה, הלך הכל. בו יש איזה אחד עושה רייקי. בקיצור, אז רואים שעיקר הזעם של הקדוש ברוך הוא זה שיהודים עובדים עבודה זרה. עכשיו ביני לבינכם, מה זה נוגע אלינו היום? מה, יש איזה ישראלי שעכשיו ילך להשתחוות לבודה? יש בודדים, אבל בתכלס, אפילו חילוני שלא מאמין בכלום, מה פתאום שילך להשתחוות לאלילים? גם בזה הוא לא מאמין. לא מאמין בהשם, לא מאמין גם באלילים. למה באלילים כן ובהשם לא? בדרך כלל זה לא נפוץ. אבל רואים מכאן שהתורה בעיקר מזהירה מעבודה זרה. הרב וולבה, שהיה המשגיח הגדול, אחד מגדולי הצדיקים בדור והחכמים, הוא כותב בספר שלו, הוא אומר, אנשים חושבים שעבודה זרה זה רק שמשתחווים לאלילים, או שעובדים איזה אל זר, או שעובדים כל מיני פסלים וחיות ועצים וכו', כמו שהיה מתואר פעם. אבל עבודה זרה זה, שימו לב טוב מה הוא אומר, עבודה זרה זה נתינת קרדיט לכל דבר שקיים עלי אדמות שכביכול יש לו כוח, שהוא לא השם. נתת קרדיט לכל מי שלא יהיה, אם זה מקשף, אם זה רב, אם זה חיות, אם זה סגולות, כל מה שאתה אומר, נתת קרדיט למשהו שהוא לא השם, כבר נכשלת בעבודה זרה. יש אדם בוטח בכסף שלו, עבודה זרה. יש אדם מעריץ שחקני כדורגל, עבודה זרה. יש אדם מעריץ שחקני קולנוע, עבודה זרה. כל אדם יש לו איזה משהו שהוא עובד אותו. הוא הגול שלו בחיים, הוא המוטו שלו בחיים. הוא כל הזמן, כל החיים שלו מסביב אותו אחד. יש אדם בוטח ברופא שלו. ויש אדם שבוטח ברב שלו, הוא נותן לרב שלו סגולה כאילו שהוא הקדוש ברוך הוא, עד כדי כך שהוא מתפלל אפילו אליו, הציל אותי מהמשבר. במקום להתפלל לקדוש ברוך הוא, מתפלל לאדם בשר ודם. אז הקדוש ברוך הוא כותב כאן, סרתם מן הדרך, מה פירוש ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם?